מתחילות. שלום עידן. שלום ניצן. שלום דנה. טוב, פרק 5. כן, וואי, אני חייבת להגיד לכם משהו, לא קשור בכלל, אבל פשוט הזרימו אותי, כי פשוט שמרתי את זה כל השבוע בבטן, כי רציתי לפרוק את זה. אוקיי. ככה, אני הגעתי למסקנה שיש לי עולם תיאורים די מוזר, לאנשים מפורסמים, אבל אני חושבת שלכן יש יכולת לדעת למי אני מתכוונת, כשלמדת את התיאור. למשל, מי זה ביבי בחתיך? מה? גנץ? לא, יפה, אבל השני. אז מי השני? מי חתיך בכנסת? חוץ מגנץ? יאיר לפיד. יפה, אז זה ביבי בחתיך. עכשיו, מי זה? סט רוגן, רק לא. אז זה שאף אחד לא יודע איך קוראים לנו. אז זהו, ג'ון האיל. נכון. כן, אז זה סט רוגן, רק לא. וואו. זהו, אז שתדעו שזה עולם התיאורים שלי. טוב, האמת, אני אגיד לכם, אני שמרתי בבטן המון דברים לפרק הזה, כי אני אמרתי, מה, אני אדבר איתכם לפני, אני אעשה לכם הכנה, אז ההכנה היא די מינימלית, בסך הכל נתתי לכם ככה שיעורי בית קטנטנים, אני לא אגיד יותר מדי על מה הפרק הזה, למרות שכבר אתם רואים בכותרת, אבל אני אתן ככה למי שאולי לא הבין, אני אתחיל מהקדמה דווקא, אוקיי? ההקדמה היא בעצם 2 משפטים מתוך כתבה בגלובס מ-2007. הכותרת של הכתבה היא רע לתפארת. אם הנוער נתפס כקבוצה עולצת וחובבת בלגן וטכנולוגיה, דור חדש צף ועולה בישראל. הם ילדים מדוכדכים ואפלים עם אופנה מיוחדת הנוטה לשחור. תסרוקות איומות, חיבה לגולגולות ושפה מיוחדת. אז הפרק הזה מוקדש לכל אותם אנשים שהיו נוער ב-2007. וואו. והיום צריכים לקום ב-6 בבוקר לעמוד בפקקים, ולשלם מיסים וכל מיני דברים כאלה. אז הפרק הזה הוא בשבילכם, כל אותם הנוער שעכשיו עומד בפקקים, שיהיה לכם גם מה להאזין בפקקים. תודה רבה. אני לא ארחיב במילים מעבר לזה, מי שהבין עד עכשיו, ומי שלא, מהפתיח כבר יבין. When I was a young boy, my father took me into the city to see a marching band. He said, son, when you grow up, would you be the savior of the broken? איזו להקה. וואו. כן, אני בטוחה שזה ההמנון שמאיר את כל אותם הנערים מ-2007 שדיברנו עליהם, ואנחנו כמובן נדבר על כל התרבות האימו. מוזיקת האימו. אני חיכיתי לפרק הזה, שלא תדעו. כל מי ששמע שאנחנו עושות פודקאסט על תופעות ועל שנות ה-2000, וזה אמר לי ישר, אתם חייבות לעשות על זה פרק. ומי אני לסרב לזה? בטוח. מי כמוכן יודעות. כי זה גם משהו שהוא כל כך שלנו, של הדור שלנו, אבל כאילו פר אקסלנס. אין פה איך להתבלבל. ממש. זה משהו טוב גם. אני כאילו לא מרגיש, אני כאילו לא יודעת, אני יודעת שהייתי כזה ילדת אימו, אבל לא יודעת אם הרגשתי כזה ביחד עם עוד מישהו, כאילו אימו. כאילו ידעתי שזה קיים, שזו תופעה נרחבת, אבל אף פעם לא ישבתי עכשיו עם מישהי וכזה שמענו ביחד כזה שירי אימו, כאילו לא קרה לי כזה דבר. אולי זה חלק מזה כזה להיות לבד גם. זה בדיוק העניין, אני חושבת שזה חלק מהפרסונה, זה שאת אימו, את לבד בחדר שומעת עם פוני כזה, רואה רק בעין אחת. באמת, אנחנו נתחיל מהשאלון. יש! יאללה, וואי, איזו התלהבות. וואי. עידן, את עכשיו צריכה, מה זה לשנס? אימא, תקשיבו, לא, אני חדורת, אני עכשיו בריכוז, פוקוס. את אמרת שאת ילדת אימו, אז את צריכה לדעת לפחות את הרוב. אמן. אמן. שאלה מספר 1. מאיפה מגיע הביטוי אימו? מאיזה שפה? אמושיונל. יפה, טוב, נכון. emotional damage. הייתם צריכים לראות אותה פה, היא הייתה שנוסת מותניים כזה. אני אצלי הבוכה. אמושיונל. זהו, אפשר לסגור את החידות. שאלה מספר 2. תנו לי 3 סגנונות מוזיקה, כאילו מתוכם בעצם מתפתח הסגנון.
רוק. יפה, מטל. אבל תהיו יותר ממש... מה? רוק אלטרנטיבי. יפה, טוב. מטל. רוק קלאסי? לא. רוק קלאסי מטל. אולי יותר, אבל רוק, כאילו זה רוק, ואז משהו. לא בדיוק. פופ קצת. אוקיי, איזה סוג של פופ? פופ. כן? אלטרנטיבי, סתם לא. פופ רוקיסטי. פופ. בלוז כזה? באתי להגיד, רגע, פופ שוודי? לא יודעת. איזה ספציפי. תחשבו יותר בלינק נגיד, בלינק נו. מה, היפ-הופ? לא. פופ, אין לי. תחשבו אברי לוין. איזה סוגים של פופ יש? זה מה שמשגע אותי. אברי לוין, מה זה? אברי לוין זה פופ ורוק כזה, איך קוראים לשילוב של פופ ורוק? פופ פרוק. לא? מעולה. לא ידעתי שיש לזה שם. יש לזה שם? אני אלך איתכן, כן, זה פאנק. נכון, בואי ונביא לך את הפאנק. לא פאנק, יש פאנק ויש פאנק. פאנק זה כזה ברונו מרס ווקה ווקה כזה, פאנק זה פאנקיסטי בעצם, כל נכון. אז רוק אלטרנטיבי, פאנק, נכון, ושזה גם מגיע, אגב השם, הארדקור. הארדקור זה סוג מסוים של מטל כזה, זה הגיע ממטל, ובאמת מה שאמרת, ביט, שהאימו הגיע בעצם מאמושנל, או אימו קור, שזה בעצם אמושנל הארדקור, כאילו. וואו. כן. אבל ממש זרקתם, כאילו זו שאלה די אמורפית כזו, שזרקתם מלא סגנונות, הם בתכלס בסופו של דבר זה מגיע מכל אלה. אז זה נקודה לניצן הפעם. יש. ביץ', תתכונני. מתי ואיפה נטבע המושג לראשונה? בעצם איפה זה כל... 2002. רגע, לא. 2010? לא, זה ישן כבר. אימא'לה, 2005? רגע, זה לפני שנות 2000? אוקיי, אז 1995? 1997. אתם יכולות ללכת על עשור מסוים. שנות ה-80. יפה. מה? איפה בשנות ה-80? איזה שנה? מאוד ספציפי. גיאוגרפית? מקום בעולם, גיאוגרפית. גרמניה? ארצות הברית? כן, איפה בארצות הברית? שמאלה. וושינגטון מסעדה... ניו יורק? וושינגטון, כן. וושינגטון, וושינגטון מכל המקומות DC. בעולם, וושינגטון מה? DC. הם היו נורא עצובים על הנשיאות. שאלה מספר 4. איזה יצירה מוזיקלית בתרבות האימו נחשבת ממש כאבן דרך? אוקיי. יצירה. לינקין יצירה. פארק, אבן דרך באימו, אז זה אני ישן אומרת יותר. יצירה, מה, של גרין דיי? אני אומרת יצירה, כי זה לא בהכרח שיר. זה אלבום אולי, אוקיי. של רדות צ'ילי פפרס. נירוונה? בתרבות האימו. תחשבו אימו אז ממש. נירוונה? לא, נירוונה זה הרבה עד לפני. זה גם אני- פחות אימו יש כזה. לי את האבני דרך שלי, אני לא יודעת אם זה נחשב, רגע. סביר להניח שכן, אני מה, אגיד. פרידייס גרייס? לא, טוקיו הוטל? לא. וואו. אמרת אלבום, תלכו עם זה. אלבום של... שהוא ממש אבן דרך. ממש... באימו, אז זה צריך להיות 2000 מוקדמות, או שנות ה-90, סוף שנות ה-90, לא? זה לא בהכרח מה שהקדים את זה, אבל הוא כן נחשב בעצם... מאז כאילו, אולי פאניק את הדיסקו? לא. פול אאוט בוי? אתם בכיוון. כי זה עם פי? או אף? לא. My Chemical Romance. נכון, כן. איזה לשמם אלבום. התכנסנו, Welcome to Black Parade. נכון, יפה. אשכרה. כן. שצריכה לא יודעת למה להתחיל זה בא לי זה. האחרון, כי כאילו אמרתי, אם היא שמה את זה כשיר בדיח, אז זה בטח לא יהיה זה, אבל כאילו סתם נתתי את וואו. עצמי. לא, אז זה נכון. בעצם האלבום, הוא ממש נחשב אופרת רוק ואבן דרך כאילו בכל העניין של ממש. האימו, כי הוא יצירה של ממש. די. אם מישהו יצא להקשיב ככה לאלבום מההתחלה ועד הסוף, יש שם גם ממש סיפור, כאילו, זה לא רק... זה ממש נחשב אופרת רוק. אני חייבת גם לציין משהו לגבי השיר הזה ספציפית. לפני כמה זמן עשו בגלגלצ, מצד שירי 2000, והחלאות האלה, הקהל המפגר שלנו, אידיוט, לא הכניס את השיר הזה אפילו למאה הגדולים. לא, כי זה ג'ן זי, די, נו. זהו, הם לא הכניסו אף שיר אימו. מה הם שמו את אינדיאנד? די. הם בקושי, ואפילו, כאילו, עזבי שהם לא הכניסו גם אמני פופ, קניה ווסט, שון פול לא היו שם, כאילו הם לא היו חלק משנות שון ה-2000. פול. שונה פול לא היה שם. שון דפל. כן, אז לא היה אף שיר אימו, וכאילו Welcome to Black Parade היה הכי קרוב כביכול להיכנס למאה. איזה מעליב. וואו. אני חושבת שזה רק ג'ן זי ממש. הצביעו, ואלפא. שאלה מספר 5. מהו מאפיין האופנתי והמראה חיצוני שהכי מקושר לתרבות? עיניים שחור. שחורות, נו. מה? פוני פונים מסתיר עין. נכון. אני חושבת שאני לא ראיתי בעין שמאל, לדעתי, מגיל 13 עד 17. אם יש למישהו פה עיוורון כן. בעין אחד, זה כנראה מזה. טוב, אז גם הוספתי שאלת בונוס, ואני כן מצפה שתדעו את זה. אוקיי. מי האומן שהתחיל את דרכו בעצם כאימו,
כחלק מהתרבות של האימו והמוזיקת אימו, ומשם הפך דווקא לאומן EDM מאוד מצליח. EDM, רגע, חכי, זה לא, EDM. EDM מאוד מצליח. אנחנו יודעות את EDM זה. מאוד מצליח? רגע, אנחנו אמורות לדעת את זה. בוא נשלול שנייה. זה לא מרטין גריקס, כי הוא התחיל את הקריירה שלו בגיל 3 בערך. גם לא דימיטרי וגאס? לא. לייק מייקל? אביצ'י? לא אביצ'י, לא. נו, רגע. מה עוד יש? איך רגע, קוראים וואו, לה? דיוויד... רגע, ישראלי? לא דיוויד. רגע, איך לא קוראים לו? דיוויד גואטה. לא דיוויד גואטה, איך קוראים לו? מי? וואו, אני משהו אתן לכם בבית. רמז. זה בית? זה בי? לא. לא. לתת לכם רמז? כן. אתם תשלפו את זה. היי. זה יותר דאבסטפ אפילו. איך קוראים לו? נו. סקרילקס. יפה. אני ראיתי את הרצון ביץ', אז אני אתן לך חצי נקודה על זה לפחות. אז שתדעו, סקרילקס התחיל בלהקת הארדקור שנקראת From First to Last. די, יש לו הוא גם... היה סולן שלהם מ-2004 עד 2007. מגניב. וואי, מתאים לסקרילקס להיות אימו. נכון, אז מהמראה החיצוני של אז לפחות, זה כאילו, את יכולה להבין גם ההרחבות באוזניים וזה. בטח, כן. בגלל זה חשבתי דווקא שתשלפו לי את זה. טוב, אז ניצן שהוא פעם נתחם. אין מה לעשות, נצטרך, חברות. אני ועידן, אנחנו צריכות להתחיל באמת, כן, להתאפס על עצמנו. אז כל העניין של המקורות ואיך זה התחיל, כמו שאמרנו בעצם, הגיע מסצנת ההארדקור של להקות בוושינגטון בשנות ה-80. הסגנון ההארדקור, ממש כשמו כן הוא, מאוד היה אגרסיבי, בועט, היה מאוד מקושר לאלימות אז בתקופה, והלהקות האלה בעצם חיפשו איזשהו מקום להפוך את האומנות למשהו קצת יותר אישי, יותר רגשי, ומפה זה בעצם נבע יותר ה-emotional core בעצם, האימו קור, קוצר לאימו. כמו שבעצם אמרתי, מה שבעיקר מאפיין את זה, זה כל הפן היותר רגשי, יותר פתוח וכנה, אם לעומת הארדקור שהיה מאוד מאוד אגרסיבי ומצ'ואיסטי, פה דווקא יש שיגידו שזה פתח את זה לעולם של גבריות הגברים החדשים, אולי כן, קצת. ממש, כי כן. זה גברים שמביעים יותר רגש, ומדברים על כאב ועל על רגשות חשופים, כמו בדידות ושברון לב ודברים כאלה. מעניין אותי דווקא מה אתם חושבות על זה, כי זה, אני פתאום חשבתי על זה, אמרתי, וואי, זה היה ממש כאילו התחלה של הגבריות החדשה. זהו, גם, כאילו, כשאמרת שהארדקור, כאילו, הלהקות רוק יותר נתפסו כאלימות וכאלה, כאילו, דווקא בחוויה שלי כנערה, אז האימו, סליחה, כן, מכל ילדי האימו, אבל היו הכי חננות שיש, כאילו, הכי רגישים עם הפוני, כשהם יושבים, הם מצמידים את הברכיים, נורא כזה גרלי מן, ואני דווקא, כאילו, אני כן יכולה להגיד שזה היה מוזר לראות את זה בתור נערה, אבל זה מאוד מוערך בעיניי דווקא, שהם כאילו התחברו לצד הנקבי שלהם, מה שנקרא. בואי, נשמע, הם מצמידים את הברכיים כי הם לובשים סקיני, איך אפשר להזיז, כאילו? להסתיר את השפפת. כן. יפה. לא, מה, כל הקטע היה פוני, הרי עיניים שחורות, סקיני למות. מגן זה מגן ניטים. נכון. וואי. מגן זהה, מי מנגב עם זה את הזהה? לא יודעת, אני אף פעם לא ניגבתי עם זה את הזהה. וואי, יש לי איפשהו, באמת, אני לפעמים כזה חוזרת לתמונות ילדות כזה, ופתאום אני נתקלת בבעלה. נתקלת... התחלה כזה, נכון? כן, בתמונות של תקופת האימו, ואני כזה, אימא'לה, איך, למה נתנו לי לעשות את הפוני? כאילו, למה? אני חושבת שמתוך זה הגיע המושג קרינג', מושג. כן. זה קרינג' להם, באמת, אין ספק. לגמרי, אבל אני רוצה להגיד לך שכאילו, חלק, כאילו, מה זה חלק? רוב הלהקות ששמעתי אז, זה שירים שאני חד משמעית גם אשמע היום, בסיטואציות מסוימות. ברור. פשוט מוזיקה אדירה, כאילו, כזה חוצה זמנים, כאילו, אי אפשר להגיד שזה משהו עכשיו שאת לא תשמעי אף פעם, או כאילו זה שייך לתקופה מסוימת וזהו. נכון. שירים מדהימים, פשוט. אני עד היום שומעת, יש לי פלייליסטים שאני שומעת עד היום, אין מה להגיד. אני גם חושבת שזה לקח, הסגנון הזה, את ה-the best מכל ז'אנר שציינת בהתחלה, אם זה הארדקור, הרוק אלטרנטיבי והפאנק, ופשוט יצר את הכאילו שלמות הזאת. עד משמעית. כן. אתן רוצות לשמוע להקות חלוצות? בעצם קצת חלוצות? זה? כן, את החלוצות בתחום. בוודאי. האמת שזה, כמו שאמרתי, התחיל דווקא בשנות ה-80, זה השתנה הרבה מאז, אבל קצת מעניין אותי ככה להשמיע לכן. יש כמה להקות מהתקופה הזו שזה באמת התחיל, Embrace נקרא, Beefeater ו-Rites of Spring, שזה אני אשמיע לכם שיר שלהם עכשיו. I believe
נשמע ממש אלים, אבל. זהו, זה נשמע אפילו יותר גראנג' כזה. נכון, זה לא מאוד כמו שאנחנו מכירים. אני רוצה להגיד, אני שרופה על גראולינג, ממש. אז חלק זה יש גם את הסגנון שהגיע מתוך האימו, ושילוב של גראולינג וזה אימו, זה סקרימו. סקרימו! נכון. לא וואו! זוכרת סקרימו? לא? כן, זה גם היה זה. גדול. אבל לגבי השיר הזה באמת אפשר לשמוע... קראתי שאנשים, האימואים אצלנו בתיכון, היו עומדים סתם בתחנת אוטובוס, ועושים גראולינג. וואו! מה? אני יודעת בדיוק על מה את פשוט מדברת. מסתכלת עליהם ככה. זהו, את יכולה להמשיך, סליחה. אז האמת לגבי השיר הזה ששמענו, אני מאמינה שגם אתן שמתאימים נגיד, סתם, נשווה את זה לכל מיני מטל וההארדקור, זה עדיין מוזיקה מאוד מאוד בועטת, רק שפה יש יותר כזה כניסה של מנגינות עדינות, יותר מלודיות, אולי קצת יותר איטי, וזה ממש ניגוד בין הקשוח כאילו לרך כזה. אני חושבת שזה הייחודיות של הסגנון הזה. זה כאילו אליסון צ'יינס עושים אימו. ממש, ממש ככה. ובאמת בתקופה הזו זה היה ממש ממש נישתי, ומשם זה כזה כבר התפתח, זה היה הגל הראשון, זה התפתח לגל השני, יותר באזור שנות ה-90. שנות ה-90 זה הלך יותר למקום של דווקא הרוק האלטרנטיבי והגראנג' ופאנק, ובארץ נגיד בשנות ה-90, אם אני יכולה להגיד את זה שיש את ילדי אור הירח, שבאמת היה בסגנון תכלס. בכלל, שנות ה-90 בישראל זה ממש שנות הרוק. נכון, אבל הילדי אור הירח היו יותר קצת בסגנון של האימו, כי הם יותר היו רגשים, הם מדברים על דיכאון ודברים כאלה. עבור ג'ן זי, ילדי אור הירח זה ילדים שכאילו... הנוער ששמע לאביב גפן. נכון, בדיוק. בדיוק, זה הקהילה בעצם של המעריצים של אביב גפן. וזהו, ואז הגענו לגל השלישי, שזה מה שאנחנו מכירים, של יותר תחילת שנות ה-2000. והטוב ביותר. בדיוק. סגנון שהיה כבר יותר קרוב לפאנק רוק, ופאנק פופ אולי אפילו, בלינק נגיד, הם הרבה יותר פאנק פופ כזה בעיניי. גם פאניק את דיסקו. נכון, סימפל פלנן גם. פול אאוט בוי. פול אאוט בוי הם היו בהתחלה קצת יותר רוק, היום הם באמת קצת יותר פאנק פופ כזה. ואז זה כבר נכנס הרבה יותר למיינסטרים. אם בעבר סגנונות כאלה היו כאילו רק בתחנות רדיו נישתיות כזה, 88 FM, וכל מיני כאלה, בתקופה שלנו אני כבר ממש זוכרת בגלגלצ, ותחנות כאילו זה, ראשיות, וממש ב-MTV וכאלה. זה גם ממש היה מיינסטרים. נכון, נכון. בתקופתנו זה היה ממש מיינסטרים. ומפה באמת אני אשאל, איזה להקות הכי קופצות לכם לראש בהקשר של אימו? להקות או מוזיקאים, אמנים? שאני אחת? מה את רוצה? מה, טוקיו הוטל. בטח. טוקיו הוטל זה המלכאים שלי. היית שומעת טוקיו הוטל? בטח. באמת? די. מה שאני באה להגיד, שכאילו היה משהו ספציפית עם טוקיו הוטל, שכאילו, לא יודעת להסביר את זה, שפשוט זה היה הטופ. אין לי איך להסביר את זה. נכון. אני גם חושבת שזה, אני זוכרת, ממש זוכרת שטוקיו הוטל גם היו ממש ראשונים במצעדים בגלגלצ, ואז בכלל הם היו מאוד מיינסטרים. הם היו המורדים, רבלדה כאילו לצורך העניין שלנו. כל אחד, מי את הכי אוהבת מהלהקה, ומי הכי חתיך, תום או ביל? אני בכלל אהבתי את גוסטב נראה לי. נכון, אני זוכרת. רגע, מי היה הרביעי? היה תום, ביל. ג'ורג', גיאורג. נכון. אז הם היו, כן. הם גם היו טיפה יותר אפלים. כן. פחות יבדו. נכון. פחות all that small things. I don't know. אז הם היו יותר... בדיוק. כן, אז טוקיו הוטל, ניצן. My Chemical Romance, Panic at the Disco. 3 Days Grace. לינקין פארק כמובן, זה לא נחשב אימו כל כך, כן? זה יותר... הם היו גם על הגבול שלנו. אבל כאילו אנחנו לקחנו אותם ביחד. אימצנו אותם לקהילה. כן, אז באמת בתקופה הזו, זה הפך ממש לתרבות, כאילו, אצל בני נוער. אני חושבת שגם חלק מהעניין זה באמת האפלוליות שהיה מקושר לזה, זה הכל היה רגשות של מלנכוליה, בדידות, שברון לב, נושאים כאלה, התחושה הזו שאף אחד לא מבין אותי, בטח לא המבוגרים. איזה כבדים היינו פעם. ממש, אבל תשמעי, זה מה שמאפיין את הגיל ההתבגרות בסוף. נכון. כאילו, זה מה שנוגע, בגיל ההתבגרות את מרגישה שאת הכי שונה ואף אחד לא מבין אותך, והכל דרמטי וכואב,
ובגלל זה נגע במיוחד הנוער של אותה תקופה. מה שגם הביא הרבה סטיגמות איתו בעצם. נכון. קהילת האימואים נחשבו כאנשים קודם כל מאוד מוזרים, נכון. שבארץ אגב היו קוראים להם פריקים, אם אתם נכון. זוכרים. בהמשך לפרק הקודם, אז זה באמת הסלנג שהיה לאימואים פריקים. נכון, ומאיפה הגיע הפריקים בעצם? ווירד, כאילו. כן, אבל מאיפה זה הגיע, פריק? הביטוי פריק. לא זוכרת. תחשבו טוב. פריק? כאילו המקור? לא הבנתי. מאיזה מדינה? מאיפה זה הגיע דווקא, שקוראים לאנשים האלה פריקים? כזה, לא. כן. כן, רדיו? כן, נכון. כזה המקריפ. אשכרה? זה כאילו על אותו עיקרון כזה, המקריפ. כי אני פריק. כן, וואו. בדיוק, סוג של כזה, זה על אותו עיקרון. כן, זה בדיוק האנשים שזה מדבר עליהם, אז קריפ באנגלית, פריק אולי, למרות שפריק זה גם מאנגלית, כן? אבל אני מאמינה שככה זה יותר הגיע מהמקום הזה. גם זה היה ממש, בוא נגיד ככה, אם בדרך כלל בני נוער מורדים, נכון. זה היה פר אקסלנס המרדנות. זה לא רק שאנחנו מורדים כבני נוער, לא משנה באיזה עשור, אנחנו גם לקחנו את זה עוד שלב קדימה עם האימו. אז גם מעבר לעניין של המרד, כאילו הרבה מהסטיגמות היה דווקא כאילו מהמבוגרים, מתוך איזושהי דאגה, כי היה הרבה טענות שזה מדרדר נערים לדיכאון, וסליחה, זה עזרת טריגר, כן? אובדנות, פגיעה עצמית. כן. שדווקא אני אגיד במקרה הזה, שכאילו כל מיני מקרים כאלה של התאבדות ודברים כאלה תפוטפו, זה דווקא עשו מחקרים, הם ניסו לבדוק בעצם את ההקשר בין זה לבין נערים שבעצם מאזינים למוזיקת אימו, ואין שום נתון שמוכיח הקשר ישיר, זאת אומרת זה משהו שנפוץ הרבה אצל בני נוער לצערנו, כי באמת עוברים אולי תקופות קשות בגיל הזה, אבל זה לא בהכרח קשור לכל העניין של האימו. נכון, אני חושבת שגם האימו דווקא לטובה יאמר, שזה ממש נתן לאנשים להרגיש חלק ממשהו, ושזה גם עזבו שנגיד זה יכול להיות אובססיבי, אבל כשזה ברמה מאוזנת, זה גם בסדר להיות מדוכדך, וזה בסדר להיות עצוב, וזה גם בסדר להיות גבר שבוכה. נכון. שזה משהו שהוא כאילו גם נתן. נכון, האמת שזה בדיוק מה שכתבתי, כי באמת דווקא להפך, אני יכולה להגיד גם עליי, ואני מאמינה שרוב הבני נוער שהיו אז אימו, ואולי עד היום, יגידו שזה דווקא המקום לקצת לפרוק את כל הדברים האלה, מקום לבריחה דווקא, מקום לביטוי בעצם של כל הרגשות האלה, במקום לשמור אותם בפנים, או לתת לזה להידרדר. ועוד משהו שמאוד עזר אולי ככה לבני נוער דווקא להתמודד עם כל הדברים האלה, זה גם הקהילות שנבנו סביב זה. נכון. אני אגיד ככה באמת שאני הייתי ממש חלק מכמה קהילות כאלה. אני בטוחה שכולכם יזכרו את ילדי הסנטר. מסתובבים שאגב, הבנתי שהם חזרו קצת לתחייה. נכון, אנחנו נדבר על זה. בדיוק. ליד חנות דיזינגוף סנטר, ליד חנות תומר, הנוסטלגית, מי שזוכר, מי שמכיר מכיר. וגג של עזריאלי וכאלה, אני זוכרת את עצמי, בגיל 13, מבקשת אישור מתחננת, ולוקחת אוטובוס, מפאקינג טבריה, קו 835 הארור, וואו. עד לתל אביב, כאילו לעזריאלי או לדיזינגוף סנטר, בשביל לפגוש את האנשים האלה שאני מכירה, כאילו מהאינטרנט. וואו. זה היה ממש... האמת שזה אומץ? תקשיב, היום מגיעים מכל הארץ, אני מכירה מישהי שהייתה מגיעה מהערבה, כאילו. וואו. ואני הגעתי מהצפון, ובאמת היו מגיעים מכל הארץ בשביל להתכנס, ווואלה, אני לא זוכרת שהיינו עושים. ומה הייתם עושים שם? בדיוק מה שבאתי להגיד, לא היינו עושים איזה משהו מיוחד, היינו חופרים על כל הלהקות שאנחנו אוהבים, מתאבססים עליהם, שומעים את המוזיקה, אולי הולכים לקנות כמה סיכות לתיק, וחולצות מתומר. איזה חגורת ניטים, וזהו, כי כאילו, כמה כסף נותנים לה 50 שקל מההורים בגיל הזה? ש50 שקל הספיק לכמה דברים. אז כן, יכולת גם לאכול עם זה, גם לקנות חגורת ניטים, וגם אוטובוס חזרה. האמת אבל מה שהכי עזר לכל הקהילות האלה, זה דווקא האינטרנט המתפתח באותה תקופה, שזה כאילו ממש נהיה כבר הרבה יותר נפוץ בתקופה הזו כבר אינטרנט, זה כבר היה יציב, זה כבר היה לכל אחד בבית. רציתי פה לשאול אתכן, אם תצליחו לנחש כמה פלטפורמות ברשת, שבהם היה הרבה יותר נוכחות של האימו. קודם כל ישראבלוג. יפה. כמובן. היה בפורום תפוז? או שזה הקרוויזיון? כן. ושעת השין בזמנו. יפה. רשמת את זה? כל מה שאמרת עד עכשיו זה רשום.
אוקיי. מה, יש עוד? עוד קצת. וואי. אני לא יודעת אם פייסבוק היה באותו זמן, לא נראה לי. עדיין לא, אבל היה, משהו... את הזה של האימו עם הממש... נו, איך קראו לזה, את יודעת? טמבלר, נכון? לא, לא. לא, מייספייס? לא. לא, גם מייספייס נו. היה קצת, כן. שכחתי, לא יודעת. וואו, אני זה לא נקודת מכירה. בונוס למי אבל- שמכיר. טמבלר היה גם משהו. כן, כאילו סוג יותר של. הצד המיני של האימו. נכון. טום וביל. אז כן, אז זה היה גם מלא, מה שאת צודקת, היו עושים, קוראים לזה פנפיקס. זה בדיוק. כאילו, פשוט היו... פנפיקס? כן. מה שהיום נקרא וואטפד כאילו? מה זה מה זה וואטפד? וואטפד? די, נו. זה איפה שכולם כזה כותבים את כל הפנפיקס. לא מכירה. אני מתה. לא יודעת. לא מכירה. אני מתה. תגידי לנו. זה איזושהי אפליקציה סופר מפורסמת, משם יצא כל הסרטים המפגרים האלה של אני אחריך, לא זוכר איך קוראים לזה, זה של, אם אתם זוכרות, היה כמה סרטים בקולנוע, של... איך קוראים לפני להם? שפול, אלה? כן, נראה לי זה. הארבע סרטים האלה. כן, 4 סרטים שהם רבים, נפרדים, רבים, נפרדים, כן, רבים, כן, נפרדים, שכל טסה סרט. והרדין. כן, אני יודעת טסה על מה את והרדין, משהו מדברת. כזה. אז אחרי לא מכירה. שפול, לפני שפול. זה, בדיוק. אוקיי. אז זה יצא משם. זה מה את אומרת? סדרת ספרים שמישהי כתבה בוואטפד, שוואטפד זה כאילו מקום הכי חובבני בעולם, את יכולה לכתוב שם מה שאת רוצה, באמת כאילו הכל, יש שם הכל, וואלה. את כל הז'אנרים. ופשוט כאילו הספר הזה, סליחה, כל כך הצליח, והוציאו את זה אשכרה לסרט, שהוא פשוט גרוע, אבל כאילו, כן. אבל תשמעי, תכלס, זה היה מה זה מקום יצירתי. אנשים היו כותבים דברים מטורפים חד בפנפיקס. משמעית. מעניין אם האנשים האלה יצאו עכשיו להיות פתאום סופרים או משהו. ממש. רגע, מה הרביעי? מעניין אותי. אז הרביעי זה גרייב, קראו לזה. מי? וואו, גרייב לא זה היה זכרתי רשת, את זה היה כמו מקושרים רק של האימו, של הפריקים. הגריינדר שלהם. גריינדר. לא, זה היה כמו כזה כן. רשת חברתית, מייספייס כזה וזה, אז... הדבר היחיד שאני עשיתי, כאילו שאני השתמשתי בו, זה היה ישראבלוג. נכון, ישראבלוג, בארץ לדעתי מה שהיה הכי נפוץ זה ישראבלוג ותפוז. אני גם בשעת השין, הייתי הרבה. נכון, והמקושרים היה של הארסים. נכון, אני הייתי בשניהם. לניצן יש את כל העולמות. וואי, ממש. היה לי גם שוקס. נכון, שוקס. מה, וואי, לא הייתי זוכרת את זה בחיים. Don't cry to me. If you loved me, you would be here. האמת, ככה אני אגיד באמת בפן האישי, ואני אשמח אחר כך גם לשמוע מכן. אני זוכרת את היום הראשון, את הרגע, ממש זוכרת את הרגע הזה שנכנסתי בעצם, נחשפתי לעולם הזה, באיזה כיתה ז' נראה לי. כן, 2007 זה היה כזה כיתה ז'. חברה רצתה להכיר לי שיר, היא אמרה לי, יש שיר שממש טוב ששמעתי, של להקה גרמנית, קוראים להם טוקיו הוטל, ואז בזמנו, כאילו, אין לך באינטרנט, בטלפון או משהו שאת יכולה ככה להשמיע. אז באתי אליה אחרי הבית ספר, היינו צריכות לשבת על המחשב, על הקאזה, קאזה. להוריד בצורה לא חוקית כמובן, לחכות איזה כאילו 3 שעות שזה יראה השיר, ואז, אגב, כאילו, נראה לי שיש על זה כבר תקופת ההתיישנות, אז לא לתבוע אותי. ואז היא הורידה את השיר מונסון של טוקיו הוטל. וואי. וישר נדלקתי והעברתי את זה ל-MP3, כאילו היה לי את ה-MP3, חיברתי לה למחשב. MP3. בדיוק. את ה-MP3 ישר חיברתי והעברתי את זה לזה, שמעתי אותו בלופים, ומאז זה היסטוריה. מה זה? זה 2006-2007, לא? 7, כן, 2007. אני לא חושבת שיש שיר, גם באימו, אבל הוא בין השירים הכי אהובים עליי בעולם. באמת, כן. מונסון זה כאילו אי אפשר להסביר מה הוא גורם לי אני להרגיש. חושבת שגם אנשים שהם לא אימו בכלל ולא יגדירו או יגדירו את עצמם אימו, אהבו את השיר הזה. מעניין לחשוב כאילו כזה, למה? כאילו מה יש בו שלא היה בשאר? לא יודעת להסביר. הוא נראה לי קצת יותר מיינסטרים, קצת פחות חושבת? קשוח. כן, הוא נשמע, הוא יכול להישמע קצת יותר מיינסטרים. כן, אני לא חושבת כל השירים שלהם, אבל זה כן. השיר הזה ספציפית הוא כאילו, זה לא משהו שאת יכולה להגיד עליו חד משמעית, זה רוק, או חד משמעית, זה ככה. כאילו, הוא נורא חוצה כזה ז'אנרים כזה, והוא נורא נגיש לכולם. זאת אומרת, גם בן אדם שלא בהכרח, שאף פעם לא שמע טוקיו הוטל ולא מכיר אימו וכאלה, הוא התחבר לזה לפי דעתי, כי זה כזה מתאים לכולם, לא יודעת. אני גם חושבת שיש בו משהו שמאוד מיוחד, כאילו ממש. מאוד ייחודי. אין שירים שאני יכולה לחשוב עליהם שאפילו דומים לו, לא בלחן ולא במבנה של השיר, פשוט אין דברים כאלה. מבחינתי זה כאילו, אם שואלים אותי מה השיר שהכי מאפיין את הילדות שלי, זה חד משמעית מונסון.
למרות שהייתי גם במקושרים. ביץ', אז, אבל השאלה החשובה היא, כן. האם בזכות טוקיו הוטל למדת קצת גרמנית? אני רוצה כי להראות אני לך, שברתי שיניים על הגרמנית. אני רוצה שטוחטן. להראות לך, יש פה משפט שכתוב פה, שהם אחראים לזה שלמדתי את גרמנית בגיל 14. ישבתי בבית ולמדתי גרמנית. אני את זוכרת צודקת, רק כן. שהיה להם שיר איץ' לי בדיץ', נכון? משהו כזה, נכון, איץ' איץ' לי בדיץ'. לא, זה איש בין איש, זה נקרא. כאילו, בסדר. כן. אז אני קראתי את זה איץ' לי בדיץ', כמו שאני קוראת אפטיניוס. אבל איך הלך הגרסה שלהם בגרמנית לשיר מונסון? דורש נמונסון. כן. דורש נמונסון. נכון. סבבה. מה, יש לך גם את שראי? שראי, כן, באנגלית סקרים. קרים. יש גם את דון ג'אמפ גם. נכון, וואי. דון ג'אמפ היה גם הוא היה אגב מאוד נכון, במיינסטרים. ממש, אבל מונסון זה כאילו נכס צאן ברזל של מוזיקה אי פעם. חד משמעית, ויש סיבה לזה כאילו השיר הזה באמת כל כך מיוחד, ויש סיבה לזה שהוא זה שהביא אותם להצלחה, והם באמת היו מאוד מאוד מצליחים. אני יכולה להגיד שהקהילות שנובנו סביב הלהקה הזו, שנבנו בכל העולם, סביב הלהקה הזו, מטורפים, כאילו, אני זוכרת ממש, אני התחלתי להיכנס לקהילה הזו דרך פורום בתפוז, 1809 האגדי, מי שזוכר זוכר. ממש הייתי גם אפילו מנהלת מחליפה באיזה בלוג הכי גדול שלהם, בישראל בלוג, והרגשתי כאילו חלק ממשהו גדול, וכל כך זה הרגיש לי חשוב, וזה גם אגב, מה שהביא אותי קצת יותר לעולם המוזיקה והנגינה, אני ככה, בגללם התחלתי לנגן גיטרה. כן, זה היה המרד נעורים שלי. אגב, פאנפקט על הקהילתיות של טוקיו הוטל. את דנה הכרתי לדעתי אחרי שטוקיו הוטל כבר התפוצצה. נכון, אחרי המונסון. הייתי כבר פריקית פולון. היא כבר באה מוכנה. הייתי כבר עם הסיידליפ והשיער האדום. היה כבר סיידליפ. כן. ואז כשנפגשנו והתחלנו כזה להחליף עולמות תוכן, מה שנקרא, אני לא יודעת אם את זוכרת את זה, דנה, אז אמרתי שאת אוהבת את טוקיו הוטל, ואז אמרתי לך, וואי, יש לי בדודה שגם אוהבת ממש את טוקיו הוטל, ואז הסתבר שהם הכירו כאילו טוב מהפורום הזה. נכון. אז היה מצחיק, כאילו איך עולמות נפגשים. וואי, הזכרת לי, נכון. כן, זוכרת את זה? אמרת לי איך קוראים לה, ואני כזה, תהיה, אני מכירה אותה. כן. נכון, ואז הבנו, כאילו, נכנסתי לפורום, ואני רואה, נכון, אנחנו מכירות משם. גדול. שתדעו, היו לי הרבה חברות שהכרתי משם, כמה מהן היו ממש עד לא מזמן, אנחנו כבר בגיל שגם ככה קשה להחזיק חברויות, אבל ממש כאילו, היו לי חברי אמת, כאילו, מהקהילות האלה. ובגלל זה אני אומרת, זה הביא להרבה נערים, לא בהכרח דווקא בקהילה הזאת של טוקיו הוטל, אני בטוחה שעוד היו הרבה כאלה, אבל זה הביא להרבה נערים איזשהו מקום להרגיש חלק ממשהו, דווקא מהדיכאון ומהפלוליות ומכל הכאב, להוציא אותנו מהתקופה הקשה, מה שנקרא. לא, גם הסגנון של הלבוש לצורך העניין, אפילו עזבי ניטים את ה... אני עד היום לובשת בעיקר שחור, אני רוצה להגיד. אבל גם כל ההדפסים של הקוביות, כאילו נקרא לזה ככה, הריבועים האלה, זה גם היה ממש נפוץ, בטח בנעליים ואנס, נעלי ואנס, כאילו נעלי ואנס הלכו יחד עם אימו. את מביאה אותי ישירות לנושא הבא. די. שזה כל העניין של האופנה והסגנון ואפילו אומנות. אני רק חייבת להגיד לכם משהו שנייה לפני שאת עוברת לנושא הבא, המלצה. לכו כאילו ליוטיוב שלכם, כי יוטיוב זה הדבר ששרד הכי הרבה זמן. לכו לפלייליסט סרטונים שאהבתי, תגללו הכי אחורה, ואז תבדקו מה השירים הראשון ששמור לכם שם. סתם משחק נחמד. מעניין, אני צריכה ללכת מלא אחורה נראה לי. יש גם מצב שזה לא אותו מייל שהיה לי, כי היה לי איזה מייל מפגר. כאילו לצורך העניין, אצלי הסרטון הכי ישן ששמרתי, זה לפני 16 שנה, שזה שנת... עידן? אני ודנה 3 יחידות. ועוד אחד בשנייה, כן, כן. זה כן, עידן, עידן. מה, 2008. יפה, תראי איך ששלפה את זה, אני הייתי צריכה להוציא אני גם בזה. עם 24 עשרוני גם. 10 זה, מה זה? איזה מזל שאני לא מתעסקת בזה. אגב, שלי זה קליפורניקיישן. מה?
כן. אשכרה. לפני 14 שנה שמרתי את זה. וואי, אני חושבת, לצערי נראה לי שזה, א', אני ניקיתי את כל הפלייליסט של שירים שאהבתי, כי מסתבר שהיה לי איזה בוט שהשתלט לי על הזה, ועשה לייקים למלא סרטונים של הודים בונים, וכל מיני שטויות כאלה. מעולה! כנראה זה הבוטים האלה שעושים לייקים וצפיות לאנשים, אז הם מלא לייקים לדברים מפגרים, דברים כאילו, ביפנית שאני בכלל לא מבינה, עזבו. אז הייתי צריכה לנקות את זה, נראה לי שאני לא אמצא. אבל באמת כל העניין של האופנה, כמו שהתחלתם להגיד, מה באמת עולה לכם לראש? זרקתם כבר כמה דברים, אבל... וואי, קודם כל יש את העניין של החולצה לבנה מעל חולצה קצרה שחורה. זה אני ממש זוכרת. את הגופייה הלבנה ארוכה. כל המשובצות, נעלי ואנס. אני לא יודעת אם כל כך אולסטאר גם היה, כן. אבל כן. מה עוד היה לנו? מה, כל החגורות בידיים? חגורות, נכון, עם אבזם כזה. איך קוראים לזה, השטויות האלה, הצמידים, צמידי ניטים האלה. בכללי גם צמידים. הגילים מוגזמים בכל מקום. בכל מקום. כן. נכון, מלא פרסינגים בגבה גם. איפור כבד. גם אפילו ג'ל, לאלה שלא היה פוני, או גם לכאלה שכן היה, הם היו שמים ג'ל ועושים מין קוצים כזה ללמעלה. אז זהו, אז זה מה שכאילו כל האופנה של האימו דווקא הגיע המון מהשראה של האופנה של הגותי, הפנקיסטים שקדמו, גם הסקייטרים נגיד, כל הוואנס וזה. אברי לוי נראה לי הכי הכניסה את השילוב בעצם בין העולם הזה של הסקייטרים לפאנק כזה, לרוק קצת, לאימו. להגיד שהם מתלבשים כמו המוזיקה שלהם, כאילו, מכל העולמות כזה. נכון. שתי עולמות מרכזיים יותר, נכון. נכון, ושתדעו שממש, מי שקבעו ממש את האופנה הזו, היו הסולנים של הלהקות האלה. בעצם הם קבעו, התחילו אופנות מסוימות. נכון. אני אגיד נגיד על טוקיו הוטל, היה את ביל שהיה מאוד כזה, היו עליו הרבה דעות בגלל איך שהוא היה מתלבש, והיה זה, גם הלק שהיה לו בעצם לק עם הפרנץ' לבן, שזה שחור עם פרנץ' לבן כזה. וואו. והתסרוקת שזה ספק אריה, ספק לא יודעת מה. ואז בעצם המעריצים היו מחכים את זה, ומתחילים לבנות מזה ממש סגנון. יש עוד איזה, נגיד, להקות כאלה או סולנים שככה, לדעתכם, שעולים לכם לראש, שבאמת קבעו איזשהו... אני חושבת, אני לא יודעת אם זה התחיל מהם, אבל הסולן של My Chemical Romance, הוא היה שם שחור בעיניים כל הזמן. נכון. גם גרין דיי. נכון, גם גרין דיי. אז שחור בעיניים זה גם משהו שהיה, אגב, נפוץ לכולם. מי התחילו את כל העניין של האיפור, נגיד, לגברים? את רוצה לדבר על יותר ישן? כן. כיס. נכון. אז הרבה מהם, כאילו, הכל בסוף היה באיזושהי השראה, ואם אנחנו מדברים ממש אחורה, זה מכל העולם של הגותיקה בעצם. אגב, שתדעו, כל העניין של האימו ממש יצר איזושהי סגנון אומנות. אם זה אומר ממש ברמת הסגנון ציור, עיצוב גרפי, גרפיטי, סגנון צילום, אם אתם זוכרות את הפילטרים האפלים האלה, מאוד כהים, שמצלמים כזה מלמעלה וכזה. אפשר גם להגיד סוג של שהאימו התחיל את הסלפי. נכון, צודקת, שהיינו עושים, אבל אז זה לא היה סלפי, זה היה לסובב את הפלאפון, ואת לא יודעת את המצלמה הדיגיטלית, את לא יודעת איך לצאת. וגם זה היה כאילו סלפי של כל הגוף, כזה מלמעלה כמובן, שירות נכוני, ועד למטה שירות הברכיים הצמודות. בדיוק. לא הייתה גם את האופנה המפגרת אותי, סליחה, האופנה המפגרת אותי של חצאיות מעל ג'ינסים נכון, וללבוש, כאילו, והיו שמים מלא, כאילו, קושרים מלא סוואצ'רים אחד על השני, ואז בסוף את המעיל, וכאילו, אתם יודעות על מה אני חושבת, ואני הסתכלתי ככה, במחקר שעשיתי, לא הייתי צריכה הרבה מחקר, אבל ככה קצת לרענן את הזיכרון, אני הסתכלתי ואני אומרת, תחשבו שזה ילדים, בני 13, 14, עם כל הלבוש הזה, ומלא איפור, איזה מסריחים בטח חיים. תחשבו, עוד לא יודעים מה זה דאודורנט בגיל הזה, איזה סירחון זה היה בטח. אבל עזבי דאודורנט, כמה זמן בזבזנו על לעשות את האייליינר המפגר הזה שווה בשני הצדדים. הייתי הולכת עם אייליינר לבית ספר, אלוהים. כן. כמה מוקדם בשביל לעשות אייליינר בעיניים. היום אני לא, אין, אם אני שמה מסקרה תגידו תודה, כאילו באמת. אני הייתי מבקשת מדנה לשים לי אייליינר. אוי, וגם את העיפרון הזה מתחת לעיניים, את זוכרת שתמיד בדיוק בטעות את כזה מורחת אותו, וזה שיט, לא. ואז את פנדה, זהו, לכל היום. יו. זמנים הטובים. כן. Don't
אבל שתדעו, ניצן, את התחלת להגיד את זה בהתחלה, אבל מסתבר שיש תחיית האימו בשנים האחרונות. פאו. אני לא יודעת אם שמתם לב, לי יצא לאחרונה פתאום לראות מלא ילדים בדיזינגוף סנטר. נכון. שהם כזה ממש אימו, הם נראים בדיוק כמו שהיינו נראים באותו אופנה, באותה, זה מסתבר שדור, כאילו, הג'ן זי, והאמת שיותר האלפא, אני רואה, שהם כזה עכשיו בני כזה 12-13, הם אלפא? ממש... 12-13? כן. אני חשבתי שג'ן זי זה מ-2010 ג'ן זי ומעלה. הם אנשים בוגרים. לא, אבל ג'ן זי נולדו כאילו 2010 ומעלה, לא? לא, ג'ן זי זה סוג של, אנחנו נגיד קצת על התפר, ג'ן זי זה כזה לדעתי 97 ומעלה. באמת? כן. אוקיי, אז מה, כאילו אלפא מ-2010? בדיוק. כן, בדיוק. מפחיד, אוקיי. ממש מפחיד. כן, יש לי אח קטן בן 14 עכשיו, 15, ואני וואו. כאילו, הם מסתובבים בינינו. ממש. עזבי, אני גם, את יודעת כמה זמן לקח לי להבין שג'ן זי הם אנשים בוגרים עם עבודה? זה מוזר, זה לא נתפס. אני כזה, כי זה תור מתחתנו, אבל מצד שני אנחנו כאילו, אנחנו דווקא בגבול הגבוה של המילניאלס, אנחנו לקראת הסוף. ראיתי איזה פרק מסדרה, ואז אמרו לה כזה, תזכרי, היא בת 24, ואז אמרו לך, מה היה לך בשנת 2000? אז היא אומרת, נולדתי, ואני כזה, מה? זה לא הגיוני. זה לא, זה פתאום, זה לא מתחבר. מי שנולד ב-2000, הוא צריך להיות בן 6, זה לא יכול להיות. נכון. מקסימום 13, כן. כאילו, לא, אל תגזימו. אז כן, דור האלפא הם הנוער של היום, ודור האלפא, אני לא יודעת אם שמתם לב, אוהבים להחזיר ככה קצת אופנות שהיו אצלנו, בעיקר, לדעתי זה קורה הרבה כי הם נחשפים לשמוע מה שההורים שלהם שמעו. כן. אתם מבינות? והם זה גם הסנסיה. כאילו, זה קטע שהם, יש הרבה אמנים היום, שבגלל שהם לצורך העניין ג'ן Y או Z, אז הם כאילו מתלבשים או שרים בסגנון של האימו, ואז, אבל הם הזמרים שהקהל שלהם הוא האלפא, ואז נכון. כאילו זה ככה עובר. נכון. כן. אז שתדעו, זה התחיל ממש להיכנס חזק לרשתות ולטיק טוק. אני פתאום רואה, זה מביא לי, אולי כי זה מכיר אותי ויודע שאני הייתי אימו בעברי, אבל זה ממש, אני רואה כאילו, יוצרים ממש תוכן של אימו. באמת? כן. הטיקטוק שלי עדיין תקוע על נרה סמית, קוסם. בעיה. תביאו לי את התוכן הזה, איפה? זהו, אני יש אשלח לכם. כן, איך מגיעים לזה? איפה זה? אני לא רציתי לעשות לכם יותר מדי הכנה. נכון. שתדעו, ההכנה שנתתי להם היה פשוט פלייליסט של best אימו סונגס, או השירי אימו הכי כאילו נפוצים, אבל לא רציתי לעשות לכם יותר מדי הכנה, כן. כי לא רציתי גם שתגלו את כל הניואנסים האלה, ההפתעות כל הקטנות. השאלות לחידון וכאלה. אבל כן, מסתבר שיש תחיית האימו, ואני אוהבת את זה מאוד, והם ממש מאזינים למוזיקה שאנחנו האזנו, הרבה מזה באמת? אגב, כן. זהו, חשבתי שיש משהו חדש, כאילו שהם עליו. לא, אבל יש הרבה להקות שמתאחדות עכשיו. נכון. אני רוצה להגיד שראיתי לפני שנה, שנתיים, לא זוכרת כבר, איזה משהו לגבי זה שMy Chemical Romance אמרו שהם הולכים להתאחד, ומאז לא יואו, שמעתי מזה שום דבר. התאחדו כבר. אני מחכה לזה, באמת, כאילו, כן. אם הם יעשו אלבום, אני וואו. באמת, אני אבכה. תחשבו גם איזה פיצוץ היה עכשיו אואזיס, כאילו. נכון. חזרו לסיבוב הופעות. וואו, כאילו מיליונים קנו תוך שניות. באמת, האתרים קרסו, את כולם. יודעת מי הכי חזרו זה, ולמה? מי? כמובן, בלינק. נכון, ולמה? למה? כי טראביס ברקר, מתופף של בלינק, נשוי לקורטני קרדשיאן. נכון. אחות של קים קרדשיאן. הקרדשיאנס הרי קובעים לכולנו מה אנחנו נכון. נאכל, נשתה ונשמע, ואני חושבת שזה גם מביא הרבה נכון. קהל לזה. בטח, חד משמעית. את יודעת איזה קהל יש להופעות שלהם היום? נכון, ואני גם אציין עוד משהו, שאנחנו נאהב או לא נאהב, אבל יש להקה אחת שהיא כאילו סוג של התחילה עם הדור שלנו, אבל יותר המשיכה אחרי זה. קוראים ללהקה הזאת פארמור. אני אוהבת זהו. פארמור. עכשיו, מה שקורה עם פארמור, נאהב או לא נאהב, שטיילור סוויפט, לסיבוב הפרעות שלה, הפארמור הם אלו שעושים לה את החימום כל הזמן. מה מאמינה לך. הקשר? לא כן, נכון. לכל הופעה. באיזה קטע? כי כאילו היא מאוד אוהבת אותם. עכשיו, אבל- נכון שלנו כן, זה מה אוף הקשר? שמוף, אוף שמום. זה בעיקר אופסי, מהקשר, דופסי. כן, כאילו. אבל כאילו, אני מניחה שזה גם נותן להם אפשרות להכיר נכון. לקהל שבא אליה. גם פארמור היום, ממה ששמעתי, הם עושים יחסית
פופ כזה. נכון. כן? אני נתקעתי באיירפליינס. אפילו קצת, אני לא יודעת מה הם עשו קצת אחרי. קיי-פופ, אני הייתי באמת? אומרת. נכון. וואי, אני לא שמעתי אותם מלא זמן, אז מה אמיתי? שהם עושים היום זה קצת גובל בכזה אני קיי-פופ, חייבת לשמוע את זה. פאנק קיי-פופ כזה, משהו מוזר. אני לא ממש אוהבת. אני אוהבת את פארמור של פעם, שזה היה ממש אימו קלאסי. שאגב, זה גם אחת מהלהקות כמעט היחידות בעולם של אימו בזמנו, שהסולנית הייתה אישה. נכון, כן. נכון, נכון. ואבנסנס. ברור. איך לא דיברנו על זה? הנה, בושה וחרפה. אוקיי, מבינות? חוזרת אחורה, חברים, הלהקה שאותי פתחה לעולם של האימו, זו פאקינג אבנסנס. ברור. חד משמעית, עם כל הכבוד לטוקיו הוטל, אבנסנס. זה הדיסק הראשון שקניתי אי פעם, אחרי נלי פורטדו. באמת? כן. כן, אני אחרי פורטדו. נלי פורטדו זה הדיסק הראשון. מעניין אותי לשמוע את נלי פורטדו שרה אימו. כן. Honestly, what would become of me? You always call me when you're so well. וואי, וואי. את אבנסנס שרים נלי פורטדו. בדיוק. וואי, תקשיבו. כן, אפשר להגיד פה, להקות מפה ועד הודעה חדשה, באמת, לכו עכשיו, תחפשו פלייליסט של אימו בספוטיפיי, ותחזרו אחורה בזמן, באמת ממליצה בחום לעשות את זה כל כמה זמן. ואגב, פארמור, תדעו, גם חלק מהדבר שמאוד מתקשר לזה, והיה באותה תקופה, זה הדמדומים, אוי. שזה היה מאוד מאוד מתאים, כל האפלוליות, וזה היה סרט הכי לאימו, כל הקהילות של האימו כמובן מאוד עפו על זה. יצא לכם לראות דמדומים היום? לא. ניסיתי, טעות חיי. טעות חיי. בדיוק, זה בדיוק. פשוט הרס לי הכל, היה עדיף שלא הייתי רואה את זה בחיים שוב פעם. נכון, את אומרת, למה חשבתי שזה טוב? מי באיזה עולם זה היה הרשה לי טוב? לראות את זה? כאילו, מה? זהו, אני רק רואה קטעים שולים בטיקטוק, שאז רואים את בלה נושכת השפתיים על סיטואציות לא קשורות בעליל. זה, לא יודעת מה, הוא פותח את הקטשופ. מי חשב שזה רעיון טוב ליצור דבר כזה? לא, כאילו, לא, זה היה גרוע למה? לא, בכל הרעיון נראה רמה. טוב, כי העובדה שהיום גם סדרות של ערפדים, רעיון וזאבים כן. עובדים. כן, כן, כאילו אם תודות. אני קוראת את הספר, נגיד ניסיתי גם לקרוא את הספר הראשון, מדהים, וואו. ואז אני רואה את הסרט, לא, לא. להקיא. לא, לא, זה לא שרד את מבחן הזמן. לא, ממש לא. ממש לא, ממש לא. ויש המון סרטים שהם קלט משנות ה-2000, שאני יכולה לראות בטח. שוב ושוב, זה כבר יהיה פרק נפרד לחלוטין. גם יש לנו פרק על טרילוגיות בהמשך. או, כאילו כל יש מלא הסדרות צפות. סרטים, שזה דמדומים. אבל כן, דמדומים לא עובר את מבחן הזמן, אבל גם היה מאוד מתאים, כאילו, אגב, למה אמרתי שזה קשור לפארמור, הם עשו את השיר, זה, כן, Decode. וואלה. שזה שיר מעולה. הדבר האחרון, אגב, אתן יודעות איך קוראים לה, איך הג'ן אלפא שהיום נכנסו לעולם האימו, איך קוראים לנו, למי שהיו אימו אז? נו, איך? אלדר אימו. לא, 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 זה לא, לא. אנחנו די אוריג'ינלים, אני מבקשת. נכון, the OG. the OE. אלדר אימו, כאילו אין דרך יותר אלדר אימו. מזעזעת. איזה מביך. מה זה השטויות האלה? אלדר אימו. מה זה אלדר כאילו אימו? הם צודקים עקרונית, אבל זה מזעזע. כן. מעליב ממש, אבל מה נעשה? כן, בטח הם מתנסים עלינו. מעניין אם נעבור לאדם בסנטר. בייבי אימו, יאללה. בייבי, יפה. טוב. אני, זהו, לקחתי. It just takes some time, little girl, you're in a little out the right. Everything will be just fine. Everything will be alright. האמת שיש לי איזשהו בונוס ככה לסיום, ואחריו בונוס הבונוסים. וואי, וואי. הפתעה, הכנתי להם הפתעה, כבר שתדעו, הכנתי אותם. אני, בשביל לשמור את זה כהפתעה, הייתי צריכה להתאפק, כוחות שלא נפש. תדעו. מה זה כוחות נפש? וואו. אבל לפני כן איזשהו בונוס קטן, אתן יודעתן שיש סגנון שהוא קרוס בין אימו לראפ? כן. כן. זה, נו, Falling in reverse כזה. זה, אני לא מכירה. יש, להקה אדירה. קודם כל יש את כל העולמות של, ברח לי השם שלו, שהוא עושה את, רוקסטאר. לא קיד לרוי. לא, לא, משהו שלו, אבל וואי, למרות עכשיו שקיד ברח לרוי לי. זה גם קצת אימו ראפ, אבל אם אני אתן לכם כמה שמות, אתם תדעו בדיוק על מה אני מתכוונת, וכן, מי שאת זה... נו, מה לא, לא, רגע, חכו, תחי את זה בהקלטה, אני חייבת לדעת את השם שלה, אני מתה עליו. אני Baby fucking no, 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 don't give it there, 21 Savage, ופוסט מלון גם. שניהם בקיצור נכנסים לי לאימו ראפ. נכון, אז אימו ראפ זה גם פוסט מלון נכנס קצת לאימו ראפ, ליל פיפ, XXX, נכון, Authentication, זה... הם גם כן, עושים כן, אגב כן. XXX. נו.
הם עושים גם, ממש יש להם ז'אנר של שירים שמתאימים לסקס. וואו. מה? כן. אוקיי. פרפקט. טוב, זה ההבדל, זה השילוב הקלאסי בין כן. אימו לראפ. זהו. בדיוק זה. זה נראה לי בדיוק מוביל אותי לשם. אבל גם ג'וס וורד, נכון, זיכרונו ג'וס וורד, לברכה. נכון. גם ליל פיפ זיכרונו לברכה. על הירח גם. כמו ג'וס וורד. כן, כן. לצערנו שניהם דווקא לא איתנו. אבל גם ליל פי? כן, מסתבר. אוי. אחד זה אוברדוז, אחד נרצח. אוי. כן. קצת אפלולי. מקשימים את העיקרון. בסופו של דבר, כן. זה לא יכול להיות גם אימא וגם ראפ, זה זהו. חייב... בסוף אתה מקבל את האימא. כן. אז אני אשאל אתכם ככה איך היה לכם הפרק. אנחנו לקראת סיום, ואנחנו נסיים אחר כך עם הפתעה. פרק אדיר, באמת. ממש, כל כך כיף, אני גם יכולה באמת כאילו... להעלות זיכרונות. פרק על כל הלהקה אפילו, ועל כמה שהיא הייתה משמעותית. וואו, וואו. אימא'לה. לגמרי. אולי נעשה רצועת בונוס כזה. רצועת בונוס. רצועת בונוס. extended bonus. פאנות אקסטנדד. אתן מוכנות להפתעה? וואו. אימא'לה. אני מתרגשת. אספר למאזינים בבית, שביקשתי מכל אחת מהן, לשלוח לי איזושהי פסקה. לא רציתי שאני אגלו מה אני הולכת לעשות, אבל אמרתי להם, תקשיבו, זה יכול להיות רשימת מכולת, זה יכול להיות הודעה ארוכה ששלחתם למישהו, זה יכול להיות כל פסקה, כל דבר שעולה לכם לראש, והכנתי לכם משהו קטן. הופה. נתחיל ממי נתחיל? מניצן או עידן? נתחיל מעידן, אוקיי. אוקיי? את אומרת כאילו לפני זה אימא'לה זה. אימא'לה, מעניין אותי. לא יודעת מה לצפות. אני אעשה רגע. עכשיו אנחנו הקדמה. גם לא יודעות מה כל אני אחד רוצה- שלך. אני רוצה רגע להסביר לצופים, צופים, אני רוצה רגע להסביר למאזינים. צופים בספוטיפיי. אני חושבת שהפסקה שלי היא אדירה. כל אחת מהן כתבה לי משהו שהוא אדיר בפני עצמו ומתאים לזה בול. נשבעת, כאילו, אם מישהו, זה פסקה שצ'אט GPT היה מביא. אוקיי. ישבתי באמצע יום עבודה, כשדנה ביקשה את זה, ואני אומרת, יו, מה נכתוב עכשיו? ואז פתאום קפץ לי, ואני כזה 5 דקות כותבת, זהו. מה, השתמשת ברצף של מילים שהטלפון נותן לך? את מכירה את זה? שאת וואי, לוחצת נתנה עליה את על זה הזה? למשחק הזה. האמת היא שלא, אבל זה רציתי רעיון להגיד לכם גאוני. אולי לעשות את זה, מגניב. כן, זה גם יכול וואו. להיות רעיון טוב. אני אגלה לכם, ככה לפני שאני אתן לכם לשמוע את זה, הופה. ביקשתי, יש כלי AI, וואי. שעושה בשבילכם שירים, וביקשתי לעשות את זה בסגנון אימו. יאו, חזק. אני מתה. מוכנות? יו. נתחיל מעידן. בעולם שלנו יש הרבה צורים, חלקם גלויים לעין, חלקם נסתרים, אבל מה שבהחלט נכון לכולם הוא שכל אחד ואחת מהם ייחודי, הוא יכול להיראות כמוני, להיטמות לנו, או אפילו גם לא, אבל מה שבטוח שלכל אחד אופי מישהו לא, לא, לי לא. בוא איזה שיר מעולה. כן. וואו. ועכשיו של ניצן. אני רק אגיד שזו הודעה ששלחתי לאמא שלי, לא הייתי כל כך עצבנית, סתם הייתי במחזור. זהו. טוב, השיר יגיד לנו אחרת, אוקיי? אוקיי. פה ביקשתי ממנו לעשות את זה בסקרימו. וואו. מבקשת לא לשים בדל במכונה בלי להפעיל, עדיף שלא תשימי בכלל, זה סתם מבלבל לי את הסדר וזה כבר מלא פעמים את עושה. את הפעלת, או שסתם שם, ואם לא הפעלת אז למה לא? יש מקום להיות בטיבי. היום במקום להתעצבן, אני שולחת לה את זה. יש מקום לראות בגדים בתפיסה. אז תקשיבו, זה באמת, חייבת להגיד שברגע שמצאתי את זה, הייתי על זה יום שלם, ועשיתי שיר על כל שטות. עכשיו, חלק מהשירים, גם ביקשתי, עשיתי שילוב של 2 כלי AI, והשיר הזה, זה נתתי להם קצת ככה, זה הפתעה בשבילכם. אוקיי. נתתי להם קצת כזה הקדמה עלינו ועל הפודקאסט, וביקשתי מצ'אט GPT לכתוב את המילים, ומי שכתב את המוזיקה זה בעצם הכלי הזה, זה נקרא סונו. וואי, בוא נדע, מפציצה לנו ב-AI. ממש. כן, ממש עשיתי פה זה, עבודת AI. קצת AI וקצת עצלנות. סתם לא. זה פשוט היה כל כך מעולה, ואני רק אגיד לכם, תכינו את הממחטות.
בין מיקרופונים, בלילות מאוחרים. 3 חברות על ספה חיות זיכרונות ישנים, מדברות על פופ, על טרנדים שחלפו, הנערות שאותה לא יוכלו לשכוח. כי הזמן רץ, אבל הלב נשאר, עם כל צחוק אנחנו שוב חוזרות אל המוכר. הפודקאסט שלנו יותר מסתם שיחה, הוא החיים שלנו, משהו ללללללב. אהבתי ממש, לבנה דנה. גדול, שאפו. וואו. שפו. כל הכבוד. אז אני אשאל אתכן, נתחיל מדן. אני? כן. איזה שיר אימו הכי מתאים לך ככה? וואו. האמת שרצו לי כמה, אבל קודם כל היה לי מאוד ברור מהמם. שאני בוחרת את טוקיו הוטל. וואו. כי אני לא סגורה על זה ב1,000,000%, שבאמת הם התחילו לי את תקופת האימו, אבל הם חד משמעית היו הכי בולטים בתקופת האימו שלי, אז מן הסתם אני חייבת לבחור אותם. וואו. והשיר שבחרתי הוא... Young to live a lie, look into my eyes. Ready, set, go, it's time to run. The sky is changing, we are one. Together we can make it while the world is crashing down. Don't you turn around. Ready, set, go. זה גם היה ממש נפוץ. אני גם אהבתי את הגרמנית. נכון. I can't get loud. נכון, טוב. אז ככה, השיר שאני בחרתי, אני כן חייבת לציין שזאת לא הלהקה שכאילו הראשונה שהייתי אומרת, אם היו שואלים אותי על מה היה מיוחד בשבילי באימו של אז, אבל כן בחרתי אותה בכל זאת, כי גם דיברנו עליה היום בהתחלה, באמצע, וגם החלטתי שבסוף. איך שדנה אמרה אימו, אז זה השיר הראשון שעלה לי בראש, לא הייתה לי אופציה אחרת, וניסיתי להחליף את זה ונלחמתי בזה, אבל זה לא עבד. ואז כשדנה דיברה על איך הילדים הרגישו בעצם, בתקופתם כאימו, בזמן שלנו, אז אמרתי, טוב, זהו, די, זה נתן לי את החותמת. אז השיר שלי זה... טופים, טופים, טופים. טוק, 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 טוק. They said I'm saying you're scared the living shit out of me. They could care less as long as someone will bleed. So darken your clothes, I'll strike a violent pose. Maybe it'll lead you alone when you're... יש להקה אחת שלא דיברנו עליה, לא העלינו אפילו את השם שלה, שזה מוזר, כי זו להקה שדנה הייתה ממש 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 אובססיבית אליה. מה? 30 Seconds to Mars. אה. קיל, הוריקן. היה לך אובססיה קשה אליה, דנה? היה לי אובססיה קשה אליה, והסיבה שלא הזכרתי אותה היא, כי היה לי אובססיה קשה אליה בעיקר בגלל ג'רד לטו, עכשיו הוא... והיום אני לא אוהבת אותו, יש לו הרבה דברים שהם זה. וגם מה שהם עושים, הם עושים היום עדיין מוזיקה שתדעו, 30 Seconds to Mars, על הפנים. אז כן, ממש ממש. וזה בושה, כי אחד השירים שאני באמת אוהבת זה The Kill, שאגב זה בין השירים הראשונים שלמדתי לנגן בגיטרה, שתדעו. כי הזמן רץ, אבל הלב נשאר, עם כל צחוק אנחנו שוב חוזרות אל המוכר. הפודקאסט שלנו יותר מסתם שיחה, הוא החיים שלנו, משהו ללרר עליו. תודה לכן, זהו? היה לי כיף. תודה לכם שהאזנתם לנו, אל תשכחו לדרג אותנו ולעקוב אחרינו. בואו. היה ממש כיף. ניפגש בפעם הבאה. פגש, צ'או.